חזק וברוך, ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד מאוד, ברשות התלמידי חכמים. אנחנו בעמוד חובת הלבבות שער הביטחון, פרק ג', עמוד שין חף זין. והרביעי הוא חוזר ומפרט את שבעת הדרכים שבשביל לפתוח, אתה צריך לבדוק אם יש שבעת הדרכים. ואם יחסר אחד מהם, אי אפשר להתקיים. זה, אין לך על מה לפתוח. זה, הוא בנה את זה בשבעה, שהם באמת, מי שמתבונן בהם, הוא רואה שהם הכרחיים, כדי שתוכל לשים ביטחונך באותו הדבר. וכשאתה מתבונן, אין אפשרות למצוא שבעה דברים האלה באף אדם, באף כוח, רק בשם לבדו. אם נתבונן יותר עמוק, אפילו אחת מהם לא תמצא אותה שלמה באף אחד, רק בשם. הרביעי, כי הוא משגיח על הנהגת בני האדם כולם. לא יניחם ולא יתעלם מהם ולא יסתר ממנו דבר מהם מקטנם עד גדולה. כשהוא משגיח על הכל, אשר בידו נפש כל חי ויודע, אשר אפשר לפרש, אשר בידו נפש כל חי. הנפשות הם אצלנו, מאיפה באו? ממנו. השורשים הם בידו. אז לפני שאנחנו יודעים, לפני שאנחנו חושבים, כבר הוא יודע. אשר בידו, למשל, אם אחד מחזיק במכשיר, איך נקרא? שלט. והשלט הזה יש לו הרבה כפתורים. כפתור אחד מפעיל דבר כזה ואחד. עכשיו אנשים שיושבים שם ורואים האור נדלק. מתי הם יודעים שהאור נדלק? כשנדלק. לא לפני שנדלק, הם לא יודעים. אבל זה שלוחץ, לפני שנדלק הוא יודע. עכשיו אני מדליק את האור של חדר אחד. אם הוא רוצה להפעיל מכונה מספר 4, מפעיל. אז הוא כבר יודע. אבל הם ידעו לאחר שתתחיל לפעול. אשר בידו נפש כל חי, זה ביד שלו שהקדוש ברוך הוא כביכול, והוא המוליך, הוא הקובע. אז לא רק שהוא יודע כל מה שאנחנו יודעים, אלא יודע לפני מה שאנחנו יודעים. בדיוק וברור, זה הפירוש, השם יודע מחשבות אדם, כי הם מהבל. וכי כל המחשבות הבל, יש מחשבות טובות. אדם חושב על תפילה, חושב על שמיים, זה לא הבל. הרב סורוצקין, בעל אוזני התורה, תודה רבה, תבורך, הוא פירש מה זה כי הם מהבל. הוא אומר, לפני המעשה יש מחשבה. נכון? אדם חושב ועושה. לפני המחשבה, יש במוח האדם איזה הבל, אבל כמו עד קטן, כמו איזה, שממנו נרקמת המחשבה. כשזה עוד באבל, לפני זאת אומרת שבא בכלל לידי, לא יודע אם זה אבל, הוא אומר ככה, אולי הוא ראה באיזה ספר, אבל לא, יכול להיות שהמדענים של ימינו אולי לא יודעים מה לפני המחשבה, אולי כן. זה פילוסוף כזה שאמרו את זה. אבל ברור שאצלו נודע, זה, אני חושב המשל הזה שעכשיו עלה בדעתי, הוא ממחיש יפה את העניין. שהאדם שנמצא באותו אולם והוא רואה את האור, מתי הוא יודע? אחר הדלקת האור. פתאום הוא רואה אור, הדליקו את האור. אבל זה שמפעיל, הוא יודע, קורא דורות מראש. חשבו,
אשר בידו נפש כל חי. אז ממילא הכל הוא יודע. ולא יסתר ממנו דבר מהם, מקטנם ועד גדולם. וגם לא מתעלם מאף אחד. וגם הוא יודע מה שצריך. אנחנו למשל יודעים מה שצריך לנו, מה אנחנו יודעים? אדם רעב, הוא יודע שהוא רעב, צריך אוכל. אבל הוא יודע מה טוב לו לאכול. יכול להיות שמה שטוב לו אתמול לא טוב לו היום. ויכול להיות, אם היה יכול לדעת, זה כמעט בלתי אפשרי. או פעמים טוב לו עכשיו לא לאכול. אולי במצב שלו טוב לו עכשיו לשתות. אולי טוב לו קצת צום. אדם לא יודע מה טוב לו. אבל השם יודע מה שאנחנו צריכים, אבל הוא יודע גם בדיוק מה אנחנו צריכים. מה טוב לנו, מה לא טוב לנו. הוא יודע הכל. אז במי נוכל לפתוח? גם בעצמנו לא נוכל לפתוח. כי מה אנו? א', אנחנו לא יודעים בדיוק. א', לא תמיד יודעים. יש הרבה דברים מתחוללים בגוף האדם, והאדם אינו יודע. הולך בתמימות, ופתאום מתבררים לו כל מיני עניינים, שיהיה הכל לטובה. אבל האדם לא יודע. וג', גם אם כשהוא כבר יודע, הוא יודע איך לתקן, או בידו לתקן. לפעמים יש דברים שניתן, דברים שלא. מי בידו הכל? מי יודע הכל? זה רק השם. אז רק בו אפשר לפתוח. אין דרך. זה, אז אפילו אם תרצה לבקש תחליף, תרצה לבקש... לפעמים אדם אומר, הדג הזה כבר אכלנו אותו כמה שבתות. בבקשה, תעשו לנו דג. קצת לשנות. או לפעמים אומר אדם, אני הדרך הזאת הלכתי בה, כבר כל יום אני הולך, אני רוצה, אני אעקוב, אפילו קצת ארוך, אבל אני, לפעמים הנפש של אדם, עכשיו הוא יגיד, אני בוטח בשם כבר הרבה שנים, אני אעשה קצת, במה תחליף, במה תשנה, למי תפנה, אין ש... יש איזה פתגם בערבית, הייתי שומע אותו מהסכנים, מהבעל אבא שלום. הוא אומר, כמו מי שהחליף את אביו בקורה. לוקחים, מקום אבא שלו, לשען על קורה. זאת אומרת, זה פה זה בכלל אביו, עם כל הכבוד לאביו של כל אחד מאיתנו ולנו כאבות. אנחנו מאוד מאוד דואגים ומאוד עוזרים ורוצים. אבל מה כוחנו, מה יכולתנו לעזור לילדינו? יש דברים שעומדים גם האב, גם הבן. רק תפילה לשם. מה יכולים? אבל כשהשם הוא מבטחנו, הוא משעננו, אז אין מה לדעת. אשליך על השם. אתה יכול להשליך הכל. זה ביטחון. זאת אומרת, הוא מראה לנו בזה דרך הקדמונים, להפעיל את ההיגיון הצרוף עד שהאדם יראה בעיניו, בעיניו יראה וילך, כי זה כשאדם מבין את זה, אז יותר קל לו. המסילת ישרים חידש שגם אחרי שנודע ואחרי שיתברר, ואחרי שיתאמת, עדיין זה עוד. האדם בקלות אלא לשנן ולשנן ולהתבונן ולהתבונן כל הזמן, עד שזה יהפוך להיות כטבע שני. בלי זה אין, אפילו שהוא יודע, וברור, וזה כמו מפורש בתורה, וידעת היום, והשבות האלה בבך. אחרי וידעת, וידעת שהתורה שמות זה ידיעה, שאין אחריה בכלום. ברור, ברור, ברור כשמש. זה עוד לא מספיק. אחרי ידיעה כזאת, והשבות האלה בבך. למה? כדי שיהיה, יעבור מדרגה של ידיעה לדרגה של הרגשה. הידיעה חשובה, דעת זה הכי חשוב.
אבל מידיעות האדם מתעלם הרבה פעמים. הרבה דברים אנחנו יודעים, מתעלמים מהם. כולנו יודעים, יש דברים שלא בריא לאכול, ודאי לא בריא להרבות, אבל לא תמיד עומדים בניסיון. יודעים, מתעלמים. פעמים מתעלמים בכוונה, פעמים בלי כוונה. יש גם ידיעות שפשוט, אדם יודע שיש לו פגישה חשובה, פעמים הוא שוכח, הדבר נעקר מזיכרונו. עובר היום, והיא ממחורת, אומר לו, איפה היית? מה זה איפה היית? הייתי בבית. לא, אבל היה לך, אוי, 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 איזה עניין, איזה שחמה קרה לי. הוא יודע, אבל איש התעלמות, איש העלמות, נעלמות. אבל הרגשה, זה אפילו אתה מתעלם, חוזר וניעל. כמו שאמרנו, הרגשת רעב. אתה יכול להתעלם, יכול להשיח הדעת. אבל לא, לא, לא הרבה זמן. חל וחומר עם הרעב כבר חזק, הרבה זמן, הוא לא נותן. לפעמים אדם כואב לו שן. קורה לפעמים שבא איזה עסק מתעלם, אבל חוזר וניעל. לא יכול הרבה זמן להתעלם. וידעת היום זה מצוין. אבל אתה עוד יכול להתעלם. צריך להשב אותה בכל העת ובכל שעה, עד שזה יהיה הרגש בתוך הלב, להשב אותה אל לבביך. אז זה כבר יותר טוב. זה כבר עומד. והשב אותה הזה, אין בו שיעור. כי אם לא ימשיך, גם זה השגרה של החיים חזקה מאוד מאוד, והיא מוחקת את הכל, מורידה, משכיחה את הכל. יש התרגשויות שאדם ראה והתרגש עם הזמן. זה, ושתו ולעו והיו כלא היו. אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר. אני חוזר והרביעי, כי הוא משגיח על הנהגת בני האדם כולם. לא יניחם ולא יתעלם מהם, ולא יסתר ממנו דבר מהם מקטנם ועד גדולם. ולא ישכיחהו דבר את דבר. איזה מילה יפה. ולא ישכיחהו דבר את דבר. היו אומרים גם כן, השם יעזור, שלא נשכח דאגה בדאגה אחרת. פעמים הדאגות כך מכבידות, אבל פעמים בא איזה צרה יותר גדולה, הוא שוכח את הדאגה. זה לא רפואה, זה יותר גרוע. שנשכח את הדאגות עד שמחות. לא על זה. הדבר משכיח דבר, וזה ישכח, אבל אצל השם אין. אצלנו למשל. זוכרים, הוא עושה את זה. בא איזה עניין שהוא פתאום בא, שוכחים את הכל, קם לב דרבה מיניה. עכשיו יש דבר גדול, אבל צריך לשכוח לו שייך. לא ישכחו דבר את דבר. ביטוי יפה. כמו שכתב, למה תאמר יעקב תדבר ישראל נסתרה דרכי מהשם? ומאלוהי משפטי יעבור. למה? מה זה למה? אין דבר כזה. למה אתה אומר דברי הבל? זה לא נכון. אין נסתרה דרכי מהשם. לפעמים מרגישים הסתר, זה הנהגה להסתיר פני, זה עוון פני עוונותיכם שולחי מכם. ואמר, הלא ידעת אם לא שמעת אלוהי עולם השם בורא קצות הארץ, לא יעף ולא ירע, אין חקר לתבונת. והחמישי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. והחמישי, שאין ביד אחד מהברואים להועיל את נפשו ולא להזיקה ולא לזולתו, כי אם ברשות הבורא יתברך. אין רשות.
אין אפשרות, יותר נכון. אין אפשרות. זה רק בגזרת השם. אז ממילא גם זה מוביל אותנו. איך אני אשען על אדם שלא יכול להועיל לי, שלא יכול להציל אותי? איך אני נשען עליו? אדם אין בידו ולא ביד אחד הברואים להועיל את נפשו ולא להזיקה ולא לזאת, לא לעצמו ולא לאחרים. כי אם ברשות הבורא יתברך, ידוע שיש בחירה לאדם. ויש בחירה לאדם גם להזיק. ויש בחירה, מדי הרמב"ן כותב את זה, יש בחירה לאדם גם להרוג. ופה אומר הרב שהוא לא יכול להזיק, ודאי לא יכול להרוג, כי אם ברשות הבורא. אז איך זה? זה לא קושיה. כי נקשה עוד קושיה. איך יש בחירה לאדם להרוג? אם השם נתן לו חיים, איך יכול אדם להרוג אותו? הבחירה היא בידי אדם להיות עושה רע או עושה טוב. זה שהוא יכול להזיק לפלוני או אפילו חס ושלום להרוג, זה כי הגיע זמנו של אותו אדם ונגזר עליו שיראה, ואז מגלגלים חובה על ידי חיה. אבל אם לא היה לו זמן, גם אם ירצה תכנן ויעשה 10 פעמים או 100 פעמים, יעלה חרס בידו, וינצל אותו עליו. אז אין סתירה. מצד אחד, כמו שאמרו רבותינו, פרעו שיעבד אותנו והוא שילם, השם לא מחל לו ולא סלח, הביא אותו, והיא כבדה בפרעו, ובכל חיל הוא מזווה, היא כבדה, התכבד. מה הייתי? איזה התכבד? בפרעו מתכבד. כמו שאחד התכבד בזה בור של נחשים, וכבדה מה? הכבוד היה, היא כבדה פרעו שהוא הרג תינוקות בני יומן, בנים של עבדיו שהם נרצעים אליו, לא יכולים לדבר. אמר לו, השם, אני אשלם לך כגמורך. מידה כנגד מידה, אבל לא בתור תינוקים. פרעו בראש, בכל הממשלתו, בכל המתכל שלו, ברכבו ופרשיו, עם בגדי מלכות, עם בגדי הצבא, עם הדרגות, עם הנשק, השם סיבב וסיבב עד שיבואו לים. ואז אמר למשה שישא, הם ראו שהם הולכים יבשה, גם הם ירדו. אמר לו, נטה את ידך וישוב הים לאיתנו, וירא ישראל את מצרים, מת על שפתיהם. זה, אבל, זאת אומרת, שילם להם. אבל הרי כתוב שזה רצון השם שנעבוד, אמר לו כבר לאברהם, כי גר יזעך ברצו להם ועבדו מעינו אותם, והזוהר מסביר, כדי לאסוף ניצוצות, אז מה פרעו, למה אתה מעניש אותו? זה שנגזר ישראל לעבוד כדי ללקט פזורים, להוציא את הסולת מן הפסולת, זה העבודה של השם יתברך, וזה צריכים לעשות. מי שמשעבד אותם, מי שמתעמר בהם, זה לא עניין שלו. זה שני דברים, זה בחירה בי. בחר לעשות הרע ישלם על משהו. אין סתירה. פעם אמר מרן הרב עובדיה, זכותו יגן עליכם ועלינו ועל כל ישראל. היה אחד הפעמים שכל העולם רעשה. כל העולם ממש, לא רק בארץ. אני זוכר, הייתי בחוץ לארץ ואמרו לי שם היהודים שגם שם כתבו בעיתון. הוא אמר שעל השואה שהיו עבירות, עכשיו פה פירשו את זה במילים, רצו, יש לנו במפורט יוסף העיתונאים, עדינים מאוד מאוד, עד שהם כותבים איזה, אז הם כבר במקום לפרש שעווננו היתו אלה, הלכו אמרו שהוא ניקה את הנצים מעוון, משהו כזה, וככה יצא כזה,
בתהום כולו, כל העיר, כל העולם. אבל מה באמת אומר? אלה רשעים, מחשמם וזכרם, והשם יקום דמם, ולא אש גיהנם תכבה ואישם לא תכבה. זה ברור שהרשעים הנצים ועוזריהם וכל הטרוריסטים האלה. אבל הרב אומר, אבל לא היו יכולים לעשות עם לא העוונות שלו. אם אנחנו נהיה שומרים משמרת השם, השם יפיל אותם, כמו שהיה במסנחירים, בא עם חיילים כחול הים. ומה היה ירושלים? בין החומות, לא החומות האלה, החומות יותר מצומצמות, מה היה? ועשו סביבה, כמו היום, מה זה ירושלים כלפי טוקיו וכלפי סן פאולו וכלפי... זה לא שכונה אפילו, כל הרסל זה רבע מאיזה שכונה שם, במדינות. מה זה? וכל היום על מי מדבר על טוקיו, מדבר על סן פאולו, וכל היום ירושלים. אני הייתי מנגינתם כל היום, הייתי מנגינתם כל היום. ממש, זה פלא, זה... אז גם אז היה הדבר הזה, ודיברו, ובא סנחרי, חיל הים, כחול הים החיילים שם. 180 אלף ראשים קצינים שלה. מה עשה חזקיהו המלך? תוסיפו שמן. אומרים לו, כבר התקרבו, תוסיפו עוד שמן. מה זה שמן? בנרות של בתי כנסיות, כדי שיאור ילמדו עוד. וחובל עול מפני שמן. עולו של סנחריב חובל ונהרס בני שמנו של חזקיהו המלך. מה היה? הגיעו, עצו כבר, ראו כולם שולהבים, אמר להם סנחריב, ראו. לאן אנחנו רצים? לחמנו הם, בידינו, יש להם איפה לברוח, יכולים משהו לעשות. לינופו הלילה, ונאכל ונשתה ונשמח בבוקר, ניכנס וניקח. שמחו על העצה הזאת, ישנו, ואחד מהם לא קם. כולם היו פגרים מתים. שום אחד לא ניצל מהם. כולם מתים. כשישראל קדושים, אז גם כשיש נאצים כמו סנחריב, וגם אחרים, הרב הסביר שסוף סוף היה לנו פה דברים שהם יכלו, הרשעים האלה, להפיק זממה. ובדי שהם רשעים זה לא מוריד אפילו שערה אחת מהרשעות שלהם. זה לא קשור, זה שני דברים שונים לגמרי ואין קשר ביניהם. כי העבד, כשיהיה לו יותר מאדון אחד, כל אחד מהם יכול להועילו, לא ייתכן לו לפתוח על אחר, על אחד מהם. מפני שמקווה התועלת מכל אחד מהם. עבד של שני אדונים, או של שלושה אדונים, אז הוא מנסה למצוא חן בעיני כולם. כי הוא יודע שהוא תלוי בזה, ותלוי בזה, ותלוי בזה. ואם אחד מהם ירצה להזיק, לא יכול להזיק, אז הוא מנסה לפייס ולרצות את כל האדונים. ואם יהיה אחד מהם יכול על תועלתו יותר משירתם, יהיה חוזק ביטחונו בו, כפי יכולתו. אם האחד הוא יותר, הוא בעל הבית יותר, יש לו אחוזים יותר, הוא שלטון יותר, אז אליו הוא נכפף, ובו הוא בוטח יותר מאחרים. אף על פי שהוא בוטח בשיריתם, אבל הוא יודע שזה יותר קובע. ואם לא יוכל להועילו להזיקו, כי אם אחד מהם בלבד, על כורחו יפתח עליו לבדו. כבר הוא לא בוטח באחרים, מפני שאינו מקווה תועלת מזולתו, כי הוא יודע שאחרים לא יכולים לעשות כלום. בלי האיש הזה, אז הוא מחובב את עצמו אליו. גם הפועלים,
במפעל, כשהם יודעים שיש בעל הבית, הם הולכים איתו, אבל הם יודעים שיש איזה מנהל שבעל הבית סומך עליו ונותן בידו, מכבדים אותו. אחד שבעל הבית לא עושה לחשבון, גם הם. זה הולך, אדם יודע איפה ל... וכן כשירגיש האדם שלא יועילנו ולא יזיקנו אחד מן הנבראים אלא ברשות הבורא יתברך, ישוב ליבו מיראתם ותקוותם. כשיתברר בליבו שאף אדם לא יכול להזיק לו, שאף אדם לא יכול לעשות לו כלום, כבר לא יפחד מהם. כבר לא יראה מהם, הוא יודע שהכוי השם, הוא יעשה טוב, כי התורה ציוותה לעשות. הוא יתנהג בדרך ארץ, כי כך הדרך הנכונה, וזה דרך השם. אבל לא מפני שמפחד מהם, לא יפחד מהם. יעשה את מה שהוא צריך, ויפתח רק בשם לבדו. ויפתח על הבורא לבדו, כמו שנאמר, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. זה החמישי. והשישי, שידע רב טוב האלוקים על האדם. כמה טובות, שגמלנו וגומל אותנו בכל עת ובכל רגע, פרקי אבות. ומה שהתחיל אותו בו, מרוב החסד והטובה, מבלי שיראו אצלו לכך, דברים שהשם התחיל מרוב החסד הטובה שלו, גם כשאנחנו לא רואים, הרי הוא מקדים לנו חסדים, נותן לנו מקדמות. אלמלא שמקדים לנו, לא יהיה לנו חיים. אם נחכה עד שנהיה ראויים, רחם השם. אלא השם מקדים ונותן כדי שנעשה טוב ונהיה ראויים אליו. ולא לצורך שיהיה אליו, אך נדבה וטובה וחסד, כאשר ביארנו בשער הבחינה מן הספר הזה, וכמו שאמר דוד המלך עליו השלום, רבות עשית אתה השם אלוקי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ערוך אליך, אגידה ואדברה עצמו מספר. אומר דוד המלך, רבות עשית אתה השם אלוקי. כמה טובות, כמה שועות, כמו שאנחנו אומרים בנשמת, ואילו פינו מה לשיין. כל הטובות, מה יכולים לתת? מה יכולים להודות? נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ערוך אליך. אין מספר ואין ערך ואין מי שידמה ואין מי שישווה. אין ערוך אליך. אגידה... והדברה עצמו מספר. אומרים, אני אבוא להגיד ולדבר את כל הדברים האלה, עצמו מספר. לא נוכל לספר את כולם. אז הגענו למידה השביעית, ונשלים אותם עוד בעזרת השם. היות ובשבועות האלה אנחנו קוראים פרקי אבות, אני חושב שבת זה פרק שלישי. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים בין הטבעה לדע עבירה. דע מהאם באת ולאן אתה הולך, לפני מי אתה עתיד, להיתן דין וחשבו. צריך אדם שיהיה לו דברים, נקודות שהוא מתבונן בהם. כדי להינצל, לא לבוא לידי עבירה, זה לא בא מאליו. זה לא מובן מאליו. מאליו באים עבירות. מאליו באים מחשבות רעות. כי היצר עובד, הוא לא מפסיק. הוא לא מתעייף. והוא מלאך, הוא לא מתעייף. בשביל לא לבוא לידי עבירה, צריך לעשות פעולות, צריך לחדש, להתרענן. על כן עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, הסתכל להתבונן בהם, דע
תמיד תשים נגד עיניך. מאין באת? לאן אתה הולך? מה הפירוש? תסתכל במהות שלך, תסתכל בעצמך, ואז אתה מתבונן, רגע, מי אני? מה אני? ממה אני? מאין באת? לאן אתה הולך? מה, איזה תכלית יש לי? מה אני עושה פה בעולם? והאם יש אחר כך דין לחשבון? אין דין לחשבון. עצם עוד שהוא מתחיל להסתכל, אז אין אתה בא לידי עבירה. כשאתה מתבונן, ההתבוננות בעצמנו, היא תעורר אותנו ותחזק אותנו, אם נתבונן נכון, בצורה בריאה. אמר כבר הנביא ירמיהו, מבשרי חזה אלוה. גם את האלקות יכול להיות מהבשר שלה. כשאתה מתבונן בגוף, איך הוא עובד, איך הוא מתקיים, איך הוא חי, הוא מגיע לאלקות, הוא רואה את האלקות, הוא משיג את האלקות, מבשרי. גם המוסר, אם אדם מתבונן, אז הוא ידע על מה לחשוב, לא לחיות בלי מחשבה, לא לחיות בלי הסתכלות. כל הזמן להתבונן ולהסתכל. ויפרש לעצמו, מהם באת, מהם אתה הולך, יפרש, כמו שהמשנה פרש, וימשיך להעמיק בדברים. ובוודאי הדבר יביא אותו למחשבה כזאת, שיש תכלית בבריאה שלנו. ויש ציוויים מאת השם שהועיד אותנו להגיע לאיזה מקום, ואם אנחנו לא עושים את זה, אז אנחנו ניתן דין בחשבון. ויש דין ויש חשבון. אדם לא חי סתם. יש הכל מסודר, הכל מתוכנן. הכל בא בחשבון, כי הכל יביא את האלוקים בחשבון. אבל בשביל הדברים האלה הוא צריך אדם כל יום ללמוד. ללמוד תורה, ואז השכל שלו מתנקה מהבלי עולם, וכשהוא מתנקה אז הוא חושב מחשבות בריאות, מחשבות נכונות לעומקם של דברים, וגם לימוד התורה מעורר את הצד הקדושה שבו, והוא יהיה לו יותר כוחות להתגבר על היצרים ועל הרצונות הרעים. כי התורה נותנת כוח, כי התורה נותנת זה קודם עריק האש, שזה אמרו בגמרא, תורה מצלה ומגנה, מצילה את האדם מן החטא, ומגנה עליו מן הפורענות. אז ודאי צריך ללמוד תורה. אז מה אומר לו את שערה? הוא אומר לו עוד מעט, לא עכשיו, עוד מעט. יש זמן, הן היום גדול. השקוע צון ולכו רעות, איך תעשה עכשיו את זה, ותעשה את זה, ותעשה את זה. עד שלא נשאר בו כוח, נופל, נרדם. הוא אומר, טוב, מחר אני אתחיל. ומחר הוא עוד לא פוקח את עיניו, והנה צהרה ניצב עליו, כבר הכין לו תוכנית, שכח מכמה שחשב אתמול ומה יהיה אתמול, והולך עוד פעם ומאבד עוד יום. וככה האדם, וכשכבר נזכר איזה פעם והוא רוצה לקום להתנער מהאפרוריות הזאת, אז מה הוא עושה לו? אומר לו, לא מספיק לך. כל העמל שתעמל, אתה בסוף, אתה מה יישאר בך? אתה תיגמר. דואג לו. דואג לו מאוד. דואג לו שלא יעשה את המצווה, והוא מיד דוחה אותו מדחי אל דחי רחמן הרצל. ומראה לו שהעול של התורה הוא כבד, וכמה אתה יכול להחזיק, ועוד יביא לו פסוקים ומאמרים, ויגיד לו אין צדיק בארץ שעשתו לחטא כולם, פעמים, אז גם אתה לא נורא אם לא תלמד היום, לא נורא אם תעשה את האהבה הזאת, לא נורא. הוא הולך ומפתה, הולך ולא מפסיק, ולא מפסיק.
אם אדם לא ילמד תורה בכל יום, ולא ילמד מוסר בכל יום, אין ספק שיבוא למכשולים השם יצילו. על כן יש בהמשך רבי נחוניה בן הקנה אומר, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. כל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. אתה חושב שהעול של התורה הוא כבד. אז מה? אז אני היום לא אקח עול תורה. ברגע שאתה פורק עול תורה, אתה לא נשאר בלי עול. מיד נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. הרבה עולים יש בעול. אין גבול. ועול אחד יש שפורק את כולם. קבע עליו עול תורה, פורקים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. כל העולים, אחד מוסיף על השני. גיבנת על גיבנת יש על הגב שלנו. זה יכול, ראשו מגיע השמיים האלה. מרוב העול, הכתפיים שלנו נופלות, ורגליים אליהם כוח להרים. כבר אמר ביהודה הלוי, ביום יכבד חצתי על חצתי, ביום יהיה עליי למסע. אז כמה אדם, יש עול אחד שיכול להרים את הכל. מסיר את כולם, זורק אותם לים המלח, או לאיזה ים יותר גדול, ונותן לו נשימה ויכול ללכת. כל המקבל עליו עול תורה, פורקים ממנו עול מלכות. מורידים, מורידים. אדם פעמים אומר, קשה לי. אני כבר לא יכול. כמה אני יכול? כמה פעמים שומעים את זה? וגם אלה שלא אומרים, אבל כמה פעמים הלב חוזר וצועק בפנים. כמה אני יכול? אבל עול תורה. עול תורה היא הרפואה. לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. באמת, העוני והעינויים של העולם הזה קורבים. יש בכוחם לאבד האיש החזק ביותר. בקלות. אבל עול תורה פורך את הכל. הוא לבדו חופשי, נהיה חופשי. זה עול תורה. זה עול שכשהוא נכנס, כולם בורחים. מוריד את הכל. כל העולים האלה באים כי הם חושבים שהמקום הפקר. כשרואים עול תורה, יודעים שיש פה בעל הבית. בורחים ועוזבים, מפנים את השטח. ואדם מה חושב? כשלא מתבונן, אוי, כמה קשה עול תורה. אוי, עוד פעם ללמוד, עוד פעם המצוות, עוד פעם. הוא לא יודע שזה מה שמציל אותו, שזה מה שמחיה אותו. גדולה תורה שנותנת חיים לעושה בעולם הזה ולא. זה לא עול, זה הצהרע מדמה את זה. זה לא עול. אם היינו יודעים מה זה, היינו קופצים, חפשים את העול. מי שממית עצמו בתורה, או מתייגיע מעל לכוחו, גם אדם שעובד, גם תמיד חכם שלומד, אם הוא לוקח, גוזל מזמנו, מדי פעם הוא רואה מה התורה עושה בשביל. הוא מרגיש ממש כפשוטו, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעול. הוא רואה שמה הייתי עושים לך? מה בפרט כשאדם, כשמתחיל להתבגר וכוחותיו נחלשים, ילמלא תורה, מה הוא יכול לעשות? מה השם ישמור? מה יעשה בלילות ארוכים? כמה אדם יכול לשם? כמה יכול? אז הוא ילך... יש המצאות, ויכול להיות טלוויזיה, הכל נמאס, הכל מתעייפים. כי יש שם תורה, תורה נוסכת בו חן וחסד, נותנת לו חיים. הוא יודע שהוא עכשיו קשור עם הקדוש ברוך, הוא מרגיש את הטעם
של התורה, הוא מרגיש את היופי, הוא מרגיש שבכל מילה עושה רצון השם, בכל מילה הוא מתקרב אל השם. זה נותן לו חיים. תמיד אני רגיל לדמות את זה לארון התורה, שהלוויים נשאו על כתפיהם. בכל הכלים של המשכן היו להם עגלות. נתנו להם עגלות לקרשים, למזבחות, לכל דבר. והארון בכתף יישאו. עשו חשבון מדעני זמננו, ואמרו לי שנחלקו, יש אומרים שהארון רק הזהב שבו לפי המידות שכתוב בתורה. והעובי שכתוב, מצאו שזה, אחד אומר 9 טון של זהב, אחד אומר 12 טון. חוץ מהעץ שהיה באמצע, חוץ מהלוחות ושברי הלוחות, משקל אדיר, 4 לוויים נוסעים, והולכים, והולכים כל המדבר הגדול. איזה כתף, גם אם יש של ברזל התפוצץ, גם הכתף שבאמת. החכמים אומרים, אל תדאג עליהם. אהרון נושא את נושאיו, לא רק את עצמו נושא, לא הם נושאים, הוא נושא. גם אותם, אומרים אותם, ארון התורה זה לימוד התורה. ארון התורה זה העול של התורה שאדם מקבל עליו עול תורה. העול הזה הוא נוטה את שכמו לשאת אותו, אבל שידע שהוא, העול נושא אותו. העול הזה שהתורה הוא נושא אותנו, הוא מרומם אותנו, הוא מרים אותנו מהקרקעיות, מהאדמה שאנחנו עומדים עליה. מהגשמיות המגושמת הזאת שאנחנו נתקעים בה ולא יודעים איך לצאת ממנה. העור של התורה מרים אותנו. כל המקבל עליו עול תורה פורחים ממנו, מתחילים לפרוק. יש הרבה כמו בצל, אתה מוציא שכבה אחת ואתה מוציא עוד, מוציא עוד, מוציא, מוציא. פה זה הרבה יותר, אתה מוציא, אבל ככל שמקבל עול תורה, העולים האלה מתפרקים, מתפרקים עד שנהיה אדם בריאה חדשה. יהיה איש חופשי, אין לך בן חורין למשחקות, זה הפירוש. אין לך בן חורין, שיהיה בן חורין, בלי כל העולים האלה שקובלים אותו, שסוגרים עליו. מה זה עול מלכות ועול דרך ארץ? עול מלכות זה כל מלך, כל עירייה וכל ממשלה, מיסים כאלה ומיסים כאלה ודברים כאלה וחובות כאלה, אין גבול. אבל עול דרך ארץ עוד יותר גרוע, כל מיני רצונות, כלומר שהוא אומר שהוא חושב שהוא חייב בהם, והוא חושב בלי זה אפשר, וחושב הוא מסתבך, הוא מסתבך, ועם עוד עול ועוד עול, עד שאין לו כבר איפה לנשום. קבע עליו עול תורה, מתחילים. מוסיף עוד עול תורה, מורידים עוד. מתייגיע עוד בתורה, מורידים עד שכל העול. ואז הוא רואה את עצמו. עכשיו הוא יכול לנשום לרווחה. אין כבר כל המסכות האלה וכל המסכים הסוגרים עליו כבר. המה יובדו ואתה תעמוד. כולם כעשן, הם עוברים וחולפים. על כן, בימים אלו שאנחנו מתכוננים, אנחנו כבר כמעט בחצי הזמן בין פסח לעצרת, רבותיי, כמעט חצי זמן עבר. הזמן הוא יום ה-50. עברו כבר, היום כמה בא אומר, אמרנו, 24 יום. מחר מוסיפים עוד יום, זה בדיוק חצי. יכול להיות שהיום זה כבר חצי. אז חצי עבר, אנחנו עכשיו מתחילים לעבוד על החצי השני. מהרת, כמה זמן? עוד לא הספקנו להתבונן כבר על החצי. גם החצי הזה, השני, לא, הוא לא יותר ארוך מן הראשון. זה הולך, זה בורח מן הידיים. בואו ננצל אותו. בואו נתפוס שיהיה תמימות שכל רגע יהיה בו תורה. כל רגע שאפשר, שהוא פנוי, יהיה תורה. וכל רגע שאפשר לפנות, לפנות תורה.
ומה שצריך נעשה, גם כן על פי התורה. אבל כשאפשר לפנות לתורה, אין לך דבר יותר טוב מזה. כל זמן שאדם יכול, ועוד המוח שלו עובד, ועוד העיניים רואות, ועוד יכול לעמוד על רגליו, ינצל וינצל. כי זה כל האדם. לזה נברנו, לזה נעשינו. וכשעם כל זאת בא איזה רפיון, הסתכל בשלושה דברים. מעין באת, אנחנו מהבל וריק. אולן אתה הולך, אל תחשוב שאתה הולך ונהיה יותר צעיר, ותחיה יותר. כל רגע שהולך, אומר לאן אתה הולך, עפר, חושבים רק על העפר. אבל לאן אתה הולך, עכשיו אתה הולך. כי הולך האדם לבית עולמו, בעודו הולך, לאן הולך, לאן אתה הולך לבית עולמו. כל רגע שעובר הוא מתקרב לבית עולמו, כי הולך, לאן אתה הולך. אם תאמר, מה אכפת לי, גמרנו, נחיה חיים פעם אחת, נאכל ונשתה. אמר לו, לפני מי אתה עתיד להיתן דין וחשבון, אוי ואבוי. חמר בזרחיה הלוי, ואילו היה לך למות כמות הבהמה, היה לך לשמוח במיטתך. כי מה זה מות הבהמה? בלי חשבון. אבל האדם יש לו דין וחשבון, אז אי אפשר. אז צריך עול תורה כדי להסיר את שאר העולים. רבי חנניה בן עקשיא אומר. ברוך חי העולמים. שיר למעלות אשא עיניי. אתה בעד עולם, שיר המעלות לדוד, לולי אדוני. לולי אדוני שאלנו וכמלנו אדם, אזי המים שטפונו נחלב על נפשנו, נפשנו המים הזדונים ברוך אדוני, טרף לשיניהם נפשנו כציפור נמלטה בהחשיב, עזרנו בשם אדוני עושה שם. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים, אדוני דברך ניצב, לעולם אדוני דברך ניצב, לעולם אדוני דברך ניצב, לעולם אדוני, לעולם אדוני דברך ניצב, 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 לעולם אדוני דברך ניצב. אם יהיה רצון לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו שתעשה מה שמך הגדול לגיבור הטהור והנורא הנכתב ולא נקרא.
ולמען תפילת הרבים, ותחוס תחמול ותרחם על כל עמך ישראל, ועל כל חיילי ישראל, ועל כל כוחות הביטחון, תושיעם ותושיען, וכל צרה וצוקה, כל נגע ומחלה, כל פחד ובהלה, כל מחבל וחבלה, כל מכשול ותקלה, וכל עוולה ועלילה, ומן החרב ומן השבי ומן הביזה ומן תאונות דרכים ומן רעידות אדמה, ותבטל מעליהם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות, וזרוע עליהם ועלינו גזרות טובות, והבית והשמית כל הקיימים עלינו לרעה. מהרה פרעצתם וקלקל מחשבתם מקום וצפון רוחם וקלנו עד וחיד על כמחש כל הקלקות ומלכת דוני רודפם. חרבם תבוא בליבם קשת אותם, תשבנה תיפול עליהם אם אתה בפחד אותו זרח הידימו כאבן. כאבן הידימו זרח הידו פחד אותם תיפול עוד צועה עצה ותעופר דברו דברו לקום כמרן אמר אדוני פרעצת גויים. אין לי משהו איך אמרנו חדש כתוב. כל כלי יוצר וכל לשון תחום איתך משפט תרשיעי זאת נעלת שזכת אמיתי נאום אדוני אדוני. בשמיים ירעים אדוני ידין עוז למלכוון וכן השם יאמר מי אל כמוך הנושא עוון. ישוב ורחמנו חוימתם שכם צוותם כוחת אותם את יעקב עשד לאברהם נו ממקדם מי שברחבותינו עולם שכם חודשתמו והוא יברך, ואימותינו הקדושות יברך את שולמית, חווה בת ברוריה צילה, נרפנה, וגם את אסתר דבורה ואת מירה, נרפנה, גם את מיכל, מרים בצול, וגם את החולי חיים, חיים משה נתן, חיים נתן משה, בן שושן הרזל, וגם את הרב רבי אליהו בקשי דורון, בן טובה והיה, ואת הנופה השלימה, תודה מן המשפטים, יושיע אותו שואל החמד. וכזה מורנו, הרב בי אברהם יוסף בן מרגלית ובי עובדיה, ויציל אותו ויושיע אותו וישועה וברחמים, וגם יברך בציום הזינת ובציום מרים, ואת יהודה בן טובה. חיים בן תמר מברך, יהודה בן יונה, את מוריה בת גינה, תהיה נטוח וקלות וגם. דוד בן יפה, עדווה מלכה בת רבחה, את רבי אברהם בן סימנה רפן. מאיר שטרית. מרים בת חנה, ויעקב בן זרה, ואת כל חולים, ואת כל החולות, כל השמות שאתם מזכירים. אל נא רפנה להם, אל נא רפנה, והבריאים, השם יתמיד בריאותם. ונאמר למי שברך אבותינו עולם שבא כושר, ושלום הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ולשם ובנים תמיד נכון אשר להם. מלכה דעלמא יברך ידכון, זכי ידכון. שמע בכל צרות חון, השם ימלאכו משאלותיכם לטובה ולברכה, וירפא לכל תחלואיכם, ויתמיד בריאותכם, ויצליח פרנסתכם, יזכו לגדל כל בניכם ולנותיכם לתורה ומצוות וחופה ומעשים טובים, ברוב נחת ובקלות אדוני לאבותיכם יוסף עליכם ככם, אלף פעמים ברך אתכם כאשר דיבר לכם ובא לציון גואל, ונאמר אמן, אמן, תבורכו ערבית בעזרת השם.
יש סידור, לשם יחוד קודשה בריך ראשית נדלכים אחרי משה בגוד ישראל. אנחנו באים תפילת ערבי שתיקן יעקב אבינו השלום מכל המצוות גדולה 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 בעינינו. וינו עמד אדוני אלינו מעשה עדין כונני אלינו מעשה עדין כונני ואדוני צבאות עם זה גם גבזלה אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך אדוני יושיע מלכיינינו ביום כהנו גדל והתקדש מרבה ועל מדבי אחיותי ועל מחמחותי מצפה פוקנים יקרים משיחים היכון ובמכל אוכל יכול להתישראל בגללה בזמן קרים יהיו אמין יש מרבה מברך לעלה מהמל מהיה ידבר משתבא מתפא מתאומה ונשים מתעדה ותעלה ותעלה שבן קודשה בריחו אלא מכל ברכתה שירתה תשבחתה נרמתה נאמר רבי על מה ואימו אמין ברוכו מכפי רבון ולא אשרי דברי בעל השיבה פה ולא היה עם כל חמתו אדוני יושיע מלך ינינו ביום קורנו בריחו את אדוני מבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועיד, ברוך אתה אדוני למלך עולם, שבן מור ומערי ורבי וחוכמה, פותח שער מתונם שניתי, מחדים אדוני מסעדנו כוחמים. ישמור תמר כן כצונו בו יומה ולילה, גול יום נחושי מחושי מבני אום אביר, אום אביר לילה מבדי בינום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, ברוך אתה אדוני מערי ורבים, אהבת עולם את ישראל למיכה. אהבת תורה וצחוק המשפטים אותנו לבדית כן אדוני אלוהים בשוכבין ומקומין נעשי בחוקיך ונסות נעלות דברי תלמוד תורתך ומסעותך ומחוקותך ונבין כן חיינו ברוכבינו בהם נגיע יום ולילה והתחלות יסעו ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך כל ימיך וכל נפשך וכל עמודיך והיו הדברים האלה אשר הולכים מצווח היום על אביך משנתם לבניך דיברת אמם שבתיך ואיבתיך ולדיך בדין כשומך וכביך וכשתם לא תלמדיך והיו לדודפות בניניך ותפתם אל מזוזות ביתיך ושריך ויהיה אם שמות ישם לצוותיים שר הנוחים מצב איתכם מיום ליבה יתרון אלוהים ולעבדו הול לבמכם וכל נשכים נתתי מידע יצריכים ואיתו מנקוש והספדה דגניך ותירוש רב צבריך ונתתי אשים צדיך על מנתיך וחתיה ומשפת שמירו לכם פי נפתי לממכים וסרטים ומדיתים מילואים אחרים ישנכם איתם נעים מסתמתם את דברי לי על לבבכם ואנשיכם שרתם אותם לא תלתיכם והיו לדלפות בניכם מלמדיתים ותם את מניכם דבימם שיבדיך בביתיך מלדיך בני שובך וקומיך ותמתם אל מזוזות תיך ושריך למעני בויימכם פימי מניכם על אדמה שנשבע אדוני נבותיכם ותתקים השמיים ולהגיד זומר אדוני משה למור דבק אל בני ישראל אמרת לי ועשו לו ציצית כנפי מקדים לדורתם נתינו הציצית כנאי פתיתך יחילית וילכים לציצית הוריתם אותו זכתים את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם לא תתו חיי למבחים וחיי נכים
שרתים זונים חיים למען תסכימו ועשיתם כל מצוותיים ואיתם קדושים ללויכים אני אדוני אלוהיכם שרוציתי אתכם את ישראל לא לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמין ובנה כל זה נוקעים עלינו כי הוא אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני אלוהים בו דהים האחים הגולם בכל המסים הנפרד משרד השקים בכל המסים שם נשים אחם נתן למות רגלינו המתחילנו במות מינו וכנין כל סוננו סנן כמיפון מותו נפנים וכמתו המקים עם אותו כל נוכל מצרים ציתם הוא ישראל מתוך המקות עולם אביב בן דבין גזי עשו מתחוטפים מצונים אותו מותימה האובה נגיד אותו שבחו מותו לשמר עשו ומחמר אותו ורצו נקים ללמו שבנזר לכאן נכון נושא כזה מעולם נחמו רבה לי מלואי מכמו רנדה מקות נשתו נתן לו תספי נקודך אדוני בני חלם יחד כל עמדו מלכו מימו אדוני אם לא כלום עולם אין אמן כפנר אדוני את יקום כל עולם עד רזק ממנו מוכת אדוני גל ישראל השקיבינו עם שלום ממדינים כנחי טובים שלום ועושה לנצוחת שלום וכם תגמין מכם צטו לפניך ועושה ימין למד שברם אגיד בני מסים על הקדועים דמיכם עם קוצה ואגון משריק ומגיפה משבור ועשה סתן לפנין מחווינו צייק הפיך את ישראל שבו צידים ואינו לחי טובים שלום אתם לעולם אם שומעים מציל נדעו אתם כל דבר מפחד לילה ברוכת אדוני שומד אמו ישראל אמין גדל ומתקדש מרבה אלמדים ואחרותים ומחרותים בצבם בוקנים וקיים משיחים היכון ובמכון ומכן לכל ותסיים בהגלה וזבקרים ומו אמין אמין ישמי רבה מבחל על המאמי על מה יהיה ידבר ושלמה מתבר מתאומה מנסים מתן דם מתן למתן לה תשמי קודשם ביריחו לילה מכל בחדה שחדה תשמי חדה נחמדה אמין רבי אלמה ואימו אמין
ישם אדוני מבוך ומתם אדוני עזרן שישם אדוני עזרן שישם אדוני שם אדוני רמל כל גוי אדוני נעשה כבודו אדוני אדונינו אדי שמחה בכל ארץ וקדש מרבה ואל מלדים אחרותים אמירותים עצמם פוקונים קיים משיחים איכון ובמחול ובחד יכול בגיסנאים בגלל הזכרים עם מואמין יש מרבה מבחל אמל מי יתבר משתמר מתבר מתאום המנסים מתנדר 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 של קודשי מריחו לילה מן כל מרתה שרתת ושרתת נגמתה למירה בן מבי מואמין כבן צילותן אמרותן וסלות אמרות עשרה נקודם עבודת שווה רבי מואמין יש למה רבה משמעך וסבא משון רבה שזה ורפואה כולה וסליחה וכפרה וגבר וצלן לכל עמו ישראל בי מואמין עשי שלום ירובם חמי עשי שלום עלינו כל עמו ישראל בי מואמין שאלה מעלות ישראל לנרבות נזרי זרים עם אדוני עשי שומעים מהעיץ אלתם עוד רק לגלל שומעיך איני לא נמדה של שום ישראל אדוני שומעיך אדוני צינך אלה לבניך עם המשים יש לו עקי כמר מלילה אדוני שמורך מכל רעי שמור נפשיך אדוני שמור צאתך ועיקה ואתה ואדונם גדל והתקדש מרבה ואל מדי והאחיותי ומעמיך מוחותי עצמם פוקנים וקרים משיחים איכון ובמחול ובחד יכול בית ישראל והגלה מזמן קרים אם הוא אמין יש מרבה מברך אלה מהמל מהיה התברה משתבא מתברה מתאום המנשיא ויתדם ויתעלם ויתעלה לשמי לקודשה ויריחו אלא מן כל ברכתה שירתה תשוחתה נגמתה דמירה בעלמה ואימו אמין יש למה רבה מנשמיה חיים מסמה משון הרמה של זמר הפואר כולה עושה חבר הפרה ויגרם המצלה לנו כל עמו ישראל ואימו אמין עושה שלום ואימו אמם אמה ועשה שלום עלינו כל עמו ישראל ואימו אמין בריחו איתנו נהי מבורך ברוך אדוני מוח עולם ועיד אלין שבח לאדון הכל תת גדולה עצמי שאת שלו עשה נאומה שוב זמן אמנם של דודו משיע אנחנו שנחמי לפני מרק הקודש ברוך הוא שמותי שמיים הוא עושה את הרצומות שם הכל שם משרונות זה מרבים ומרונות חבזר לא תוקח את הדויים ותת ומשבת רק אדוני למדרנות אני כמנך אדוני אל מרת טיפית וזר נאבי גלו נעשה לקור לך שאתם יכולים למסע לבנות הקודש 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 עוד שירה כמו כל המתאום לחלווין יהיה מלכו עוד שירה אם תמלא כבוד כנקנטו תורת אדוני מלכו לווין מרווי אדוני וקונץ ביום אמרוי אדוני חדשו וחדות אדוני וקודם לבור שמי ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ישים איכות קודשה בריחו שתנחים שם ישראל כמה שכנתה ויפה לילוב שכנתו נזמזינו אנחנו באים לקיים מצוות צפירת עומק דכתיב וספרתם לכם ממחרות השבת מיום הויכוים, מתום יום תום שבוע, שבע שבתות עם מוטי, אלא מחרות השבת השביעי, תשתרו איך נשים להם כבנו אותם, יש לך דבר שאני אמרו, נעשו לנו. והינו אמה אדוני, אלוהינו מעשה, דינו קונן, אלוהינו מעשה, נקונני, ואדוני כמו בני אדוני, חזיך לנו למעשה, דיך על טרף. קרא לי אלוהים יום, גלם גומל, ואיבור, הולך בן בסוף, זה בדומייך. ואומר לך בדמי חיים, ואומר לך בדמי חיים, ברכי נפשי תרדוני. אדוני אלוהי גדלת מאוד ועוד ועדה לבשת אותי הקשומה תשמעי כרעי הבישות מוריי ורבותיי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו במצוות וציוונו על ספירת העומר היום 420 יום לעומר שהם שלושה שבועות ושלושה ימים החמן ויחזיר עבודת בית המקדש וקומה במהרה בימינו אמין רב נעצה מקדמון שאלוהים מכונם יחדו יום פנם תמסלה לדם הכיכם וכל שבותיך יודוך אמינו דוכן כולם יזמרו מאנו נעם כי תשפוטו מישורו לאומי בנרסל לדוכן אמינו דוכן כולם ארץ דדם עולם חיינו אינו וחיינו ומירותו כל אבסר את סענם בכוח גידולה תתי מריחה תתי קיצורה כבן גנת עמך סגבין תרנו נועה נגיבו דורשי חודיך כבובה מושומרים אחרי מציקתך אתם מגולים חסין קדוש בו תומך עניין לדתך היחיד גאי למך פני זוכ שבתנו כפן לשמע צעקתנו דעת הלמוד ברור שכמו מחותו לעולם ועיד